טוב לכולם, אנחנו במסיבה של די-ג'י אביאל. היום חג החנוכה, היום הנר החמישי. אנחנו חוגגים פה מסיבה שהרבה שנים לא ראינו מסיבה כזאת. זה מזכיר את הימים הטובים של תל אביב. רק די-ג'י אביאל יכול לעשות משהו כזה בעזרתו של ליאור. שלום די-ג'י אביאל. שלום, שלום. כמה זמן תכננת את המסיבה הזאת? אנחנו מהחג, מסיימים חג אחד ועוברים ישר לחג השני. כשאתם ישנתם והכנתם סופגניות ורצתם וטיפלתם, הבן אדם לא הפסיק לעבוד. אנחנו כבר, האמת היא שאנחנו כבר שבוע וחצי נונסטופ מסיבות של חנוכה, והגענו לאירוע הגדול הזה בהוליווד, שזה האירוע השנתי שאני עושה בשביל חנוכה. יש פה משהו בסביבות האלף איש בדרך כלל. היום זה במקרה יצא גם הקריסמס, יום הקריסמס איב. שאם תסתכלי על כל הוליווד בדרך כלל סגורה ביום הזה, כי כל הנוצרים חוגגים את הקריסמס עם המשפחות שלהם, ואנחנו בליל הקריסמס חוגגים פה, לא מפסיקים לחגוג. כבר הבאנו גם חנוכת, מסיבת חנוכה, יש בפנים את החנוכיה, ויש לנו פה את הרב אזולאי, שהוא יבוא וידליק לנו את החנוכיה בכבודו ובעצמו. וכל הבליינים הישראלים, אמריקאים, יהודים חוגגים איתנו פה. נחמד, יש אווירה טובה בפנים, יש לנו שם שוב פעם את הצוות הדי-ג'ייז המנצח שלנו, סמטה בול, די-ג'יי ליאור, ליאון, אני וכל הרזידנטים שלנו שמדי מסיבה ומסיבה עובדים ותורכים, ובזכותם האירועים שלנו כל כך יפים, וזה מה שעושה אותנו בעצם חזקים בשוק. מדי כל חודש וחודש אנחנו חוזרים בעוד אירוע. גלה לי מה האירוע הבא, שקט בשקט שאף אחד לא ישמע. שכל הוליווד תשמע שפורים הולך להרעיד פה את הוליווד. תחשבו על תרפוסת מקורית, וגם זה מצווה לשתות עד אלו ידע מימינו ומשמאל. חג שמח ליאור! חג שמח לכם ולכולם, אין יותר טוב מזה. כל הכבוד, שפו, איך שאומרים שפו? עוד פעם השפו שלך, פעם ש... מה זה שפו? כבר אמרת שזה congratulation, לא? לא נתקובה, לא נתקובה. לא שאתם רואים מה קורה פה, זה משהו מדהים, זה מעל 600 אנשים כבר, כל השולחנות מלאים. אין לי מה לעשות, אני לא בחוץ יותר. הכניסה פשוט לא נגמרת, יכולים לראות הכניסה, זה לא מפסיק. לילה טוב, ערב טוב, חג שמח! חג שמח לך! אתה עושה חיים
במסיבה של DJ אביאל? קשה לי מאוד לשמוע, אבל אני מניח ששאלת איך במסיבה, המסיבה פצצה. אנחנו פה כל החבר'ה מחברת ריסטייל, עבדנו עונה קשה, הבאנו את כל החבר'ה פה, אנחנו בערך 50 איש, עושים שמח, ממש ממש כיף, כיף לכולנו. אתה שיכור? סליחה? אתה כבר שיכור? אני כאן, יש לי בערך 40 אנשים פה שאני במרכאות משגיח עליהם, אבל עוד 39 שיכורים, כן, אין ספק. אנשים מבסוטים, ממש ממש כיף. אתה מבסוט מהמסיבה עד עכשיו? אני לא זוכר ערב שהייתי ככה מבסוט. I'm having the best time of my life. It's Hanukkah. Happy Hanukkah to everyone. You feel me?